ועכשיו למשהו שונה לחלוטין. לקראת סיומה של אחת מהשנים המטורפות שראינו בגיימינג, במהלכה קיבלנו מגוון סיקוולים אדירים כמו ספיידרמן 2, סטאר וורס סורווייבר ו-Tears of the Kingdom, שהתעלו על המקור אך לא חידשו או שינו יותר מדי. הגיע משחק המשך נוסף וכל כך חריג בנוף, שאנחנו פשוט חייבים לדבר עליו. 13 שנים אחרי יציאתו של אלן וייק, משחק האימה הישרדות המוערך שצבר עם הזמן כת מעריצים אדוקה, המפתחת רמדי, שאחראית גם על סדרת מקס פיין המצליחה, וסימולטור הדיזינגוף סנטר המעולה קונטרול, מגשימה את חלום המעריצים ומשחררת את משחק ההמשך המיוחל. אלן וייק 2 הוא המשחק הכי מוזר ששיחקתי השנה. למעשה, הוא במובנים רבים פחות משחק ויותר מסע סוריאליסטי אינטראקטיבי. התיאור הפלצני הזה לא נשמע טוב, אני יודע. ייתכן וגם קופצות לכם בראש צמד המילים הסנועות סימולטור הליכה. ובכנות, אתם לא לגמרי טועים. זה לא משחק אקשן עם תנועות פרקור מגניבות ועולם פתוח ענקי אותו ניתן לחקור במיליון דרכים שונות. אלן וייק 2 הוא משחק ליניארי, עלילתי, עם אווירה אימתית כמוה לא ראיתי מאז הדמו האגדי של הידאו קוג'ימה, PT, עליו עשינו 2 סרטונים בערוץ שאסור לאף מעריץ אימה לפספס. ובדומה למשחק אחר של קוג'ימה, Death Stranding המעולה מ-2019, אלן וייק 2 הולך עד הסוף וללא פשרות עם החזון הייחודי שלו. התוצאה גם היא דומה, חוויה מיוחדת במינה שממש לא תהיה כוס התה של כולם. תנו לייק לסרטון, יירשמו לערוץ אם אתם חדשים, ובואו נתחיל. אלן וייק 2 יצא השנה ואיתו מבול ביקורות מעללות, צהלות מצד ותיקי הסדרה ושחקנים חדשים, ואפילו מועמדות על תואר משחק השנה בטקס לגיים אוורדס. האמת, לא ציפיתי להתלהבות הגורפת סביב משחק נישתי יחסית שיצא רק שבוע אחרי ענקי השנה, ספיידרמן 2 ומריו וונדר. תכננתי להגיע אליו מתישהו בהמשך השנה, אך הפומו עשה את שלו, ובלי לשים לב אני כבר בחנות הדיגיטלית, לוחץ פרצ'ס ומחכה מרוגע שההורדה תסתיים ואוכל לראות בעצמי את הסיבה להייפ המפתיע. השעות הראשונות של המשחק, בכנות, גרמו לי להרגיש שאולי עשיתי טעות. זה לא המשחק שציפיתי לשחק. המעבר מהעולמות הצבעוניים של מריו והאקשן המטורף של ספיידי לא עזר לעניין, והגיימפליי האיטי והמקוטע של אלן וייק 2 גרם לי להרגיש שאני משחק בסלואו מושן. לאחר ריקאפ קצרצר למשחק הראשון שלא עשה את העבודה, נכנסתי לנעליה של דמות חדשה, שוטרת בשם סאגה אנדרסון, כשגיבור המשחק אלן וייק כלל לא בתמונה. תוך זמן קצר מצאתי את עצמי הולך סחור ביער סבוך ויפהפה, בקצב תזוזה איטי ומייגע, כשברקע השמש שוקעת ומאיימת להשאיר אותי בחשיכה מוחלטת, אבוד בין שבילים צרים ומפותלים, כשיללות זאבים וקולות של יצורים זדוניים בהפרש הולכים ומתגברים מכל עבר. ואז האסימון לפתע נפל. אני בלחץ. אף משחק אחר השנה שהתיימר להיות מפחיד לא באמת הזיז לי. לא רזידנט איבל 4, לא קליסטה פרוטוקול וגם לא דד ספייס. והנה אני תופס את השלט בידיים מזיות, מנופף בפנס של סאגה לכל עבר כמו אחרון הפחדנים, וזה עוד לפני שנכנסתי לקרב אחד. בנקודה זו, המשחק התחיל להרוויח את הרספקט שלי. תמיד אהבתי סרטי אימה, את האדרנלין והצמרמורות, ואם גם אתם, יש פה הרבה מה לאהוב. ואם לא, חשוב שתדעו מראש למה אתם נכנסים. אלן וייק 2, כמו קודמו, הזכיר לי מיידית את סדרת הטלוויזיה האגדית עליה גדלתי, טווין פיקס. המשחק שם את הדגש העיקרי שלו על בלשות, אסיפה וסידור ראיות, חקירה יסודית ומדוקדקת של סביבות שונות ומשתנות, פתירת פאזלים רבים, ופה ושם לחימה מול אויבים מבעיטים, בעזרת מספר משאבים מצומצם. מטרת המשחק האמיתית היא לשאוב אותנו לתוך העלילה ולגרום לנו להרגיש שאנחנו מתחרפנים בדיוק כמו הדמויות הראשיות שלו, בעוד שהגיימפליי והאקשן לוקחים את הספסל האחורי. למי שלא שחק באלן וייק 1, אספר לכם מה קורה שם בקצרה. המשחק עוקב אחר סופר מותחנים ידוע בשם אלן וייק, המתקשה לכתוב את הסיפור הבא שלו. אשתו של אלן, אליס, סוחרת להם בקתה על אגם פסטורלי ליד עיירה קטנה בשם ברייט פולס, בטענה שמגיע להם חופשה מחיי היומיום. אך אלן מגלה במהרה שאשתו מנסה לעזור לו להחזיר את המוזה האבודה, וקבע לו טיפול פסיכולוגי עם מטפל המתגורר באזור.
הסתרת הכוונה האמיתית מובילה לריב בין הזוג, המוביל את אלן לצאת מהבקתה בעצבים, כשלפתע אנשי צללים אפלוליים מופיעים, מתקיפים את אלן וגוררים את אליס איתם למעמקי האגם. אלן יוצא למסע להציל את אשתו, לומד להדוף את הרוחות האפלות בעזרת פנס, ומגלה לתדהמתו כי חלקם מחזיקים בידיהם דפים כתובים מספרו העתידי שעדיין לא נכתב. מסתבר שהאגם הוא מסווה למימד מסתורי הנקרא המקום האפל, בו קיימת ישות על-טבעית בעלת הכוח להפוך כל דמיון למציאות, הזוממת להשתמש בכתיבה של אלן כדי להשתחרר מכבליה ולצאת לעולם החופשי. אלן מצליח לבסוף לשכתב את התסריט ואת העבר, ובכך להציל את אשתו ולהיתקע במקומה עמוק במקום האפל. מקווה שהצלחתם לעקוב, כי עכשיו אנחנו חוזרים למשחק השני. באלן וייק 2 נשלוט בשני גיבורים במקביל. אלן וייק מחבר ספרי האימה המצליח שתקוע בממד אפלולי הנקרא The Dark Place, שנראה כמו גרסה רדופת רוחות של העיר ניו יורק. גיבורת המשחק השנייה, סאגה אנדרסון, היא סוכנת FBI שמגיעה לעיירה קטנה וביזארית בשם ברייט פולס במטרה לפתור סדרת רציחות הקשורות לכת מסתורית. כיצד שתי הדמויות קשורות ומי הם הכוחות האפלים מאחורי הקלעים? את זה תגלו כבר בעצמכם. הגיימפליי ממוקד בחקירה דקדקנית של כל אזור ופתירת פאזלים שונים על מנת להתקדם. סוג של שילוב בין חקירת השלבים בסדרת Resident Evil עם פאזלים בסטייל ה-Questing Point and Click של פעם. עלילת המשחק מחולקת לפרקים כמו בסדרת טלוויזיה, שחלקם ארוכים וחלקם מסתכמים בעיקר בכמה סצנות ואולי איזה בוס פייט. הפרקים בכיכובה של סאגה מכילים יותר אקשן וגיימפליי הישרדות קלאסי מאלו של אלן, בהם לחקור את ברייט פולס ומספר לוקיישנים מעניינים בסביבתה, ונוכל לעבור ביניהם בעזרת ניידת המשטרה שלנו. כל אזור דורש חקירה ואיסוף ראיות, איתן נוכל להיכנס לראש של סאגה, ושם להדביק כל פיסת מידע על לוח שעם גדול, ממש כמו בכל סרט בלשים או חקירות שאי פעם ראיתם, ולחבר את הרמזים השונים כדי לחשוף לידים חדשים לפתירת התעלומה. ההתעסקות עם הלוח לא מרגשת במיוחד מבחינת גיימפליי, אבל קשה שלא להעריך את ההתמסרות של רמדי לקונספט. הפרקים של אלן הם סיפור אחר לחלוטין. האקשן מופיע בתדירות נמוכה יותר, ומוחלף במסע סוריאליסטי שמרגיש כמו סיוט אחד ארוך ומתמשך. בקטע טוב. אלן תקוע בדארק פלייס, וכשמו, כן הוא. מקום סיוטי ואפל, בו מתהלכים מאות אנשי צללים כמעט בלתי נראים, הלוחשים את שמנו כשאנו עוברים על פניהם. הצללים האלה, חברים, הם מבחינתי ההברקה של המשחק. דבר ראשון, הם נראים מדהים. כלומר, הם בלתי נראים, אבל האפקטים שרמדי הצליחה לייצר עם תאורת הפנס והמשחק בכללי, גרמו לי לפעמים אשכרה לפקפק במה שאני רואה, ולטעות האם דמות אכן עומדת מולי, או שהמתח גורם לי לדמיין מישהו שבכלל לא שם. אנו נסייר ברחובות ראשיים ומנהרות תת-קרקעיות נטושות, המאוכלסות במאות מאנשי הצללים המקריפים האלה, כש-99% מהם כלל לא עינים כלפינו, ופשוט התפיידו כשנעיר עליהם עם הפנס. פעם בכמה זמן, רגע אחרי שנרגיש בנוח מספיק, ונרגיש מגוחכים מכך שחששנו מכמה צללים בלתי מזיקים, נשים לב שחלקם לא נעלמים גם כשנעיר עליהם, ומתקפה בלתי צפויה בדרך, והיא תגיע במהירות ובעוצמה. חוסר הוודאות הזה של איזו סכנה היא מדומיינת או מוחשית, הוא שיגרום לנו להחזיק את הנשימה ואת הג'ויסטיק בחוזקה לאורך כל המשחק. האפקטים המרשימים, בשילוב עם עיצוב הסאונד הטוב ביותר בו נתקלתי השנה, ומוזיקה מאיימת שהולכת ומתגברת בדיוק ברגעים שאנחנו הכי מייחלים לשלווה, הם בעיניי הגיבורים האמיתיים של המשחק. הוכחה שהאווירה שעשויה בצורה כל כך מוקפדת ומוצלחת, יכולה לחפות על הרבה חסרונות של משחק, אפילו כשהגיימפליי לא מרגש במיוחד. מעבר להליכה זהירה בין לוקיישן קריפי אחד לאחר, הפרקים של אלן סובבים שתי מכניקות שישמשו אותנו בפאזלים והתקדמות בין אזור לאזור. הראשונה היא שימוש בפנס הקסום שלנו, שמסוגל לשאוב ולהחזיר אור מאזורים מסוימים דמבלדור סטייל, כשהשינוי בתאורה יגרום למעברים חדשים להופיע או לאובייקטים שבדרכנו להיעלם. והשנייה היא יכולת הכתיבה של אלן, שמאפשרת לנו לשכתב את המציאות עצמה. הגעתם לרחוב ללא מוצא? בום! סמטה חדשה. אתם בחדר נעול במלון? בום! הפכנו אותו למלון רדוף רוחות והדרך קדימה הופיעה.
מפאזל לפאזל נחווה כמה מהרגעים הכי סוריאליסטיים שראיתי במשחק וידאו מאז סייקונאוט 2, כמו למשל ביצוע מוזיקלי עם וידאו ארט יפהפה, שבוודאות יישאר איתכם גם הרבה אחרי שתסיימו את המשחק. אך עם כל הכבוד לאווירת האימה המעולה, ויש כבוד, אלן וייק 2 ממש לא חף מבעיות, וחלקן בהחלט פגעו לי בהנאה. דבר ראשון, ההליכה במשחק הזה איטית ומייגעת. במיוחד לאור העובדה שאין שום דרך לעשות fast travel בין אזורים שונים של אותו לוקיישן. אם אתם כמוני ואוהבים למצוא סודות, ולאלן וייק 2 יש מספיק סייד קווסטים עם פרסים חשובים בסופם, אתם תגלו שהחקירה היסודית הנדרשת כדי לסרוק כל אזור הופכת למטלה של ממש. בנוסף, בין אם מדובר במשימה ראשית או צדדית, המשחק לא אוהב לעזור לנו להתמצא. גם כשנתייעץ עם המפה, מה שיוביל להרבה מסעות מיותרים הלוך וחזור וחיפוש אחר היעד הבא. יש גם חלקים בהם עלינו לברוח ממפלצות, שאני אישית מצאתי את עצמי מת שוב ושוב, כי המשחק לא מסמן בצורה ברורה לאן הוא רוצה שנרוץ, וכל הסיפור הפך לניסוי ותהייה מתסכלים, במקום הקטע המותח אליו רמדי כיוונה. דבר נוסף שיצר תסכול מיותר הוא ההתעסקות הבלתי פוסקת עם ניהול האינבנטורי שלנו, שמתמלא כל שנייה ועלינו להעביר את תכולתו לאחסון נפרד בחדרי השמירה. אגב כן, יש חדרי שמירה ולא ניתן לשמור מתי שרוצים, וגם קופסת הנעליים המסכנה בה ניתן לאחסן חפצים מתמלאת במהירות, ובשלב מסוים נאלצתי לבזבז תחמושת רק כדי שיתאפשר לי לאסוף נשקים או קמיעים עם בונוסים מיוחדים שמשיגים כפרס ממשימות צדדיות. זו בעיה שחוזרת בעוד ועוד משחקים. אפשר כבר לוותר על ריאליזם ולתת לנו לסחוב כמה שבא לנו. ציידי הטרופי שביניכם, שימו לב, למרות שהמשחק נדיב באופן מוגזם עם הפופ-אפים על גביע חדש שנפתח, לפעמים אפילו 3 נפתחו לי ברצף בלי שעשיתי משהו מיוחד, שזה עוד לא קרה לי. יש כמה גביעים שניתנים לפספוס בקלות, ולמרות שלקחתי את הזמן, חקרתי כל אזור ביסודיות ופתרתי כל פאזל במשחק, מצאתי את עצמי נעול מהפלטינום בגלל שלא תקשרתי עם אובייקט מסוים בנקודה מאוד ספציפית במשחק, וכשחזרתי אליו זה כבר היה מאוחר מדי. אני אצטרך להתעקע עם 98% קומפלישן, כי אני לא אתחיל שמירה חדשה בשביל גביע שדורש לשחק מחדש את רוב המשחק, אבל אם אתם לא רוצים להיות באותה סיטואציה, תתכוננו לשחק עם מדריך צמוד. מה שכן כדאי לדעת זה שבשלב מאוחר במשחק ניתן להשיג קמע שמסמן לנו סודות בסביבתנו, שהיה חוסך לי בדיעבד שעות רבות של סריקה איטית ומייגעת של כל אזור בו ביקרתי בחיפוש אחר חפצים חסרים. עוד טענות מינוריות הן שלמרות שהמשחק עושה שילובים מגניבים בין קטעים מצולמים לגיימפליי, השחקן שמגלם את אלן, להבדיל מהמדובב של אלן שזה שחקן אחר לחלוטין, לא הרגיש לי כמו גרסה מבוגרת של הדמות הרצינית מהמשחק המקורי. גם המדובבת של סאגה נשמעה לי קצת שמחה וכלילה מדי יחסית לדמות והסיוט בו היא נמצאת. יחסית למשחק לא קצר בכלל, יש פה מספר מאוד מצומצם של לוקיישנים. וכן, גם הסוף של המשחק, שהשאיר בעיניי הרבה יותר מדי דברים באוויר. הג'אמפסקרס הרבים במשחק אגב, לא כזה הפריעו לי. זה היה קצת זול, אבל הם הצליחו להקפיץ אותי כמה פעמים, אז יאללה, נפרגן להם על ביצוע המשימה. אבל הדבר שהכי חרפן אותי באלן וייק 2 זה שלמרות שהמשחק מלא בהקלטות קוליות ארוכות וקטעים רבים בהם נעמוד במקום ונקשיב לשני דמויות מדברות, לא ניתן להקשיב להם תוך כדי שאנחנו עושים דברים אחרים, כי כל תזוזה תגרום לסצנה להפסיק או תדרוש יציאה מתפריט ההקלטות, ובאמת שההחלטה הזאת של רמדי ממש לא ברורה לי. אני מעוניין להקשיב ללור המעניין של המשחק, אבל למה אני לא יכול לעשות את זה תוך כדי תזוזה כמו בכל משחק אחר? זה פשוט עיצוב משחק מיושן, ולא שום חזון אומנותי. לסיכום, אלן וייק 2 הוא בערך ההפך ממשחק טריפל איי טיפוסי. בלתי נתפס שסטודיו גדול לקח סיכון ועבד שנים על משחק נישתי מיסודו, שם דגש על אווירה אפלה ועלילה לא קלה לעיכול, והקריב את הגיימפליי המהיר והאקשן לרוב הגיימרים מצפים כיום ממשחק במחיר מלא. אבל היי, מי אמר שרמדי מפתחת טיפוסית? אם אתם מרגישים פתוחים למשחק קצת שונה, או חובבי אימה שמחפשים את בוסט האדרנלין הבא שלכם, יש סיכוי לא רע בכלל שתישאבו עמוק לעולם המסתורי והמפתיע של אלן וייק 2. הסביבות יפהפיות ומרשימות בדרכן האפלולית. התאורה, האפקטים ועיצוב הסאונד הם לא פחות מיצירת אומנות, והמשחק עצמו ארוך באופן מפתיע ויספק לכם לא מעט שעות של צמרמורות מכל טוב.
אבל עם גיימפליי איטי, פתירת פאזלים רבים, אווירה מלחיצה וכמות מכובדת של ג'אמפסקר זה פחות הסגנון שלכם, אז כנראה שעדיף שתשאירו את אלן וייק 2 רדום לבינתיים במקום האפל. הציון שלי לאלן וייק 2 80 מכל טוב. ומה איתכם? יצא לכם לשחק במשחק? כתבו בתגובות האם לדעתכם הוא ראוי לתואר משחק השנה, תנו לייק לסרטון אם אהבתם וכמובן יירשמו לערוץ אם אתם חדשים. ואנחנו נתראה בקרוב בביקורת על הרימיק של אחד ממשחקי התפקידים האהובים עליי ביותר, סופר מריו RPG לנינטנדו סוויץ'. ביי חברים.